שוב עיתון הארץ, והפעם הנה כותרת המאמר שהתפרסם שם אתמול: די לנסיעת חיילים חינם ברכבת. הגיע הזמן להפסיק את נסיעות החיילים בחינם ברכבת ישראל בשעות העומס. המצב הפך לבלתי נסבל, כותבת נעמה ריבה. ביום חמישי האחרון בשעה 13:00 עליתי בתחנת השלום בתל אביב לרכבת, היא מקוננת, כשהייתה מלאה כבר בחיילים שעלו בבאר שבע. המעברים ברכבת נסתמו תוך דקות בנוסעים מבוגרים ששילמו כרטיס ועמדו, ועד לאחרונה שעות העומס התחילו מאוחר יותר. אלא שכיום הן הולכות ומתרחבות ומתחילות משעות הבוקר המאוחרות של יום חמישי ועד הרכבת האחרונה בשישי בצהריים. על ימי ראשון בבוקר אין מה להרחיב, רק אמיצים מתקרבים לרכבת. אנחנו משוחחים עם חבר הכנסת איציק שמולי מהמחנה הציוני. שלום לך. שלום אמיר, ערב טוב. חבר הכנסת שמולי, נצטט עוד משם: התערבותם הפופוליסטית של חברי הכנסת ממפלגת העבודה, שמולי ומיכאלי, שלא ברור מה הידע שלהם בתחבורה ציבורית, היוזמה הופסקה וחיילים חזרו לנסוע ללא תשלום. אני מניח שזה מסוג המשפטים שאתה אומר, תנו לי עוד כמה התערבויות פופוליסטיות כאלה למען החיילים, נכון? נכון, אני בכל פעם שאני אצטרך להגן על חיילי צהל אני אעשה את זה. אני לא מצטער לרגע, ואני אומר גם לכתבת היקרה שכנראה, אני לא יודע מה, ירדה מהפסים. אין שום סיבה, למרות הלחץ האמיתי שהיא כותבת עליו ולמרות הדוחק והעומס, שהפתרון יהיה לקחת את החיילים שלנו ששומרים על המדינה ולזרוק אותם מהרכבת כדי להקל על העומס. זה לא פתרון. אני מציע לה שבמקום לזרוק את החיילים מחוץ לרכבת, נעשה מאבק משותף כדי שהתשתיות של הרכבת, מספר המקומות ברכבת, רק ילך ויגדל. כן, טוב, איציק, העניין הוא שיש במאמר הזה כמה טיעונים שהם מאוד צודקים. יש עומס, כפי שאמרת, צריך לפתור אותו באמצעות תחבורה ציבורית יעילה, אבל אתה אומר, הפיכת החיילים לבעיה כאן היא המקוממת, והשאלה איך באמת מסייעים גם לחיילים וגם לציבור במקרה הזה. תראה, אני חושב שההצעה שהונחה פה על השולחן היא מאוד מאוד מסוכנת, כי אפשר לקחת את זה לכיוונים יותר רחוקים. אפשר גם למנוע מחיילים להשתמש באוטובוסים. אולי נמנע מהחיילים להשתמש בשירותים בתוך קופת חולים ובתי חולים, כי גם זה מייצר עומס על תשתיות ציבוריות. ואני מציע לא ללכת לקו הדרוויניסטי הזה, במקום זה לנסות למצוא פתרונות הרבה יותר חכמים והרבה יותר מוצלחים, כמו הרחבה של התשתיות. אני מזכיר לכולם גם שבפעם האחרונה שניסו לעשות את זה עם החיילים ולמנוע מהם להשתמש ברכבות, מה שקרה אמיר בפועל זה שחיילים שההורים שלהם יכלו לשלם עליהם על נסיעות ברכבת, המשיכו לנסוע ברכבת וקנו את הכרטיסים בעצמם, וחיילים שלא, אז נגררו באוטובוסים ובטרמפים, כן. ואלוהים יודע איך. וזאת מציאות שכמובן אי אפשר להסכים לה, אי אפשר להתייחס לחיילים ככלל כאזרחים סוג ב', ובתוך החיילים אי אפשר לעשות הפרד ומשול בין אלו שיכולים לממן לבין אלו שלא יכולים לממן. תתכבד הגברת ותיסע במונית. טוב, בינתיים אנחנו צריכים לברך גם על שיבול האמירות והמחשבות המעוותות האלה. המגמה היא בעצם הפוכה, כלומר לאפשר לחיילים נסיעה בסופי שבוע באמצעות כרטיס חוגר בלבד. גם זה דבר שקרה והוא כאמור מבורך בהחלט. נכון, צריך לברך פה את חברתי חברת הכנסת רויטל סוויד שהובילה את החקיקה הזאת, ואת שר האוצר והתחבורה שתמכו בזה. זו צריכה להיות המגמה. חיילי צהל ראויים להוקרה ולא לאפליה. המדים שלהם אמורים לשמש סיבה לתת להם יותר ולא לגרוע מהם זכויות שכל האחרים מקבלים. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נצליח להוביל את הקו הזה בעוד הרבה מאוד תחומים, גם באקדמיה, גם בדיור, בכל מקום שנוכל לעזור לחיילים ולחיילים המשוחררים, אנחנו צריכים לעשות את זה. ומי שזה לא נוח לו, שבאמת ייסע במונית, או אני לא יודע מה יעשה, כן. אבל מדינת ישראל שנשענת, הביטחון שלה נשען על התרומה ועל השירות של חיילי צהל, לא יכולה להפקיר אותם, לא יכולה להפלות אותם, ואנחנו כמובן לא ניתן לזה יד. טוב, קצת פחות מרירות בארץ. חבר הכנסת איציק שמולי, תודה רבה לך, תמשיך לעשות למען החיילים. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם.